סלמון רדאי, שלום. שלום, שלום. קודם כל, ברכות על הזיכוי. בוא ספר לנו מה אתה מרגיש בימים אלה. אללה, תשמע, אני מרגיש טוב עם זה. באמת, העורך דין שלי עשו עבודה טובה. מאיה ברקת ובדין שוב, באמת עבודה עשו. עבודה והם זיכו אותך, כלומר, אתה כבר לא נאשם ולא חשוד ברצח חברתך, אבל גם קיבלת פיצויים של 600 אלף שקל על הארבע שנים וחצי שישבת בכלא. אתה מרוצה מהפיצוי הזה? האמת, אני בסדר, אבל מרוצה בסדר, אחי. אבל יש לנו עוד דרך. תגיד, ארבע שנים וחצי... עוד לא סיימנו. הוא אשמת ברצח. כן. זה מספיק הפיצוי הזה בשבילך? לא. את השנים שאיבדתי, אף אחד לא יכול להחזיר אותם. 4.5 שנים זה ים זמן. תגיד, ישבת ארבע שנים וחצי, תהיה לנו את התחושה כשאתה יושב שם ואתה יודע שאתה חף מפשע. זה קשה. זה מאוד קשה. אתה לא יושן, ואתה לא חי, אתה כל הזמן חושב. וגם בראש, הוא עובר לך הרבה דברים, אתה יודע, אם אין לך תקווה, הכל נגמר. אין לך חברים, אין לך משפחה, אין לך כלום. הייתי מאוד לבד. כולם בטוחים שאתה כן הרוצח. כולם חשבו, אבל אני ידעתי שאני נקי, ואני אשתחרר, ואני הייתי בטוח בזה גם. תגיד, אתה חושב שאחרי השנים האלה, ואחרי ש... אתה תצליח לשקם את החיים שלך? משתדל. עדיין אני חולם בצוהר, עדיין יש לי את הבלגן בראש, אבל... אני אשקם, כן. אנשים שקם את עצמי. אנשים היום, חברים, אנשים בישוב, מסתכלים עליך עדיין כעל רוצח? זה אני לא יודע, אבל במקומות עבודה עדיין לא קיבלו אותי בגלל שאני אשתיק ובגלל שרואו אותי את הסיפור שלי, מכירים את הסיפור, לא מקבלים אותי לעבודה. אז בעצם אתה עכשיו עדיין בגדר חשוד בקרב לא מעט אנשים? לא יודע, אבל תשמע, יש אנשים שמברכים אותי ויש אנשים גם כאלה, אבל... מקומות עבודה, אני יודע, בבדעות לא קיבלו אותי, אני הלכתי לשם. כן. בואו ננסה רגע עוד לדבר על תקופת הכלא, סלומון. כן. שאתה מנסה להסביר לאנשים שאתה חף מפשע, איך הם מגיבים שם, שם האסירים האחרים? האסירים יודעים שאני, גם אם אני חף מפשע, אין דבר כזה אצלהם. אף אחד לא מאמין שאני אשתחרר. וכולם אמרו לי, לא, יש הרבה גם חף מפשע שישבים בבית סוהר. תגיד. אני מכיר, פחות זה שתיים, אני מכיר שישבים ככה סתם. סלומון, הראיות נגדך היו חלשות, את זה אפילו קבע שופט כשהוא החליט לזכות אותך. מה, הייתה לך תחושה שרק רוצים להכניס אותך לכלא בלי להקשיב לך? כן. המשטרה חשבה כזה דבר, אבל אני תמיד ידעתי שאני לא רצחתי אף אחד. מהתחלה כבר אמרתי את זה. אז אין לך אמון גדול במשטרה, במערכת? בכלל לא. אני רוצה להגיד לך עוד משהו. אני אחד מהם אמר לי, תשמע, אם אתה משתחרר, אני אדפוק לך כדור בראש. איך אני צריך להרגיש את זה? המערכת רק לתחושתך, המערכת רק מנסה לסגור תיקים, לשלוח אנשים לכלא, לא מעניינת, האמת לא מעניינת? האמת לא מעניינת, העיקר לסגור את הבן אדם. באמת, אני מדבר, באמת, באמת. לא מעניין אותם, העיקר לסגור את התיק, להכניס את הבן אדם, לראה טוב. מה עכשיו, תגיד, מה השלבים הבאים? מה? לא שמעתי. מה השלב הבא בחיים? עכשיו? כן. עכשיו בינתיים אני מחפש עבודה. מנסה לשקם את עצמי גם, אתה יודע, וגם... משפחה שלי פה גרים, אז אני הולך גם, אתה יודע. הכל טוב. סלמון רדאי, תודה שדיברת איתנו. כן. בהצלחה בחיים. כיפאק. תודה רבה.